אני השחקן הראשי. שכחתי את המונולוג שלי. צר לי שאני קוטע עכשיו את המחזה. אם משהו יכול היה לצאת ממני, כנראה שלא יצא. אני הולך עכשיו ודי, תמשיכו בלעדיי. אהובתו של השחקן הראשי. השחקן הראשי עזב, אז עכשיו גם אני. גם ככה אין לי כבר את מי לאהוב, והבמאי ליהק אותי כי אני נראה די טוב. הוא משחקת פשוט מזעזע, אז די, תמשיכו בלעדיי. אני הרוצח שאמור לרצוח את אהובתו של השחקן הראשי ולטבוח גם בשחקן הראשי. אבל עכשיו גם היא עזבה וגם הוא עזב, אז מה אני עושה עם האקדח הזה בחיי? תמשיכו בלעדיי. שחקן משני ולא מאוד נחשב, הייתי אמור להצביע על הרוצח הנתעב. ולצחוק וברח, תרדפו אחריו. אבל אם אין פה רצח, אני די מאוכזב. ספק אם תמצאו לי מחליף, איכולי תמשיכו בלעדיי. אני מאוד מצטער, הפעם גם אני נאלץ לוותר. אם אין רוצח ואין קורבן, אין לי פה מה לבזבז את הזמן. אם היה השיא הייתי פורש בו אולי. אני הולך לגעור בשחקנים האידיוטים שהחליטו לגמור את הקריירה לפני שהתחילה בכלל. במקומכם כבר לא הייתי פה אם הייתי כאן. אם לא בא לכם להזיע בידיים, אתם בהחלט מורשים לא למחוא כפיים. אני הייתי אפילו זורק אבטיחים, יאללה ביי, תמשיכו בלעדיי. אני נשארת פה כי אין לי ברירה. כולם הלכו ושכחו לקפל אותי חזרה. אבל למען האמת, בתור תפאורה, מה אכפת לי בעצם אם יש הצגה או שאין? את מי זה בכלל מעניין?